דוד המלך, שלא נוטש את דוד המלך בזמן מרד אבשלום. יש איתי שני שהוא איתי בן ריבאי מגבעת בני בנימין, מגיבורי דוד המלך. ויש איתי שהוא לא איש. ודניאל, דניאל אומר בארמית, איתי אלוהה בשמיה, כלומר, יש אלוקים. זה פשר השם איתי, יש, כדרך שבעברית אנחנו אומרים גם ישי. כדרך שיעקב אבינו אומר, אכן יש השם במקום הזה. כל זאת הקדמה לאיתי בורשה. איתי בוגר המחלקה לניהול ושיווק טכנולוגיה, יישא דברים בשם הבוגרים. ברשות נשיא המכון, פרופסור נוח דנה פיקר, ברשות הרקטור, פרופסור מנחם שטיינר, ברשות הרב מנחם אקרמן, רב בבית המדרש, ברשות הרב ראם הכהן, ראש ישיבת ורב היישוב עתניאל, מר ראובן סורקיס, סגן נשיא בכיר בדימוס, פרופסור הרצל פטל, דיקן הפקולטה למינהל עסקים, ברשותכם חברים, בוגרים, משפחות ואורחים יקרים. האמת שזה מרגש, ועוד יותר קצת נראה מוזר לעמוד כאן על הבמה הזאת ולסכם. לסכם את הלימודים כאן במוסד הזה במכון לב. מקום שהכרתי אותו כל כך טוב, מכל כך הרבה זוויות. בין אם מהזווית של להיות פה סטודנט וללמוד, בין אם מהזווית של להיות תלמיד בבית המדרש, אצל הרבנים מדי בוקר, ובין אם מהזווית של העשייה למען הסטודנטים, באגודת הסטודנטים. וזה מוזר, בעיקר מההרגשה הזאת שזה בעצם לא באמת מסתיים. כי במהלך הלימודים צברנו ורכשנו כלים, והיום באמת אנחנו מסיימים חלק קטן ופורמלי של הלימודים האלה, ואנחנו מקבלים את התואר, את התעודות, אבל בחלקי נפלה הזכות ללמוד בחברת אנשים, חברה מגובשת, חברה איכותית של סטודנטים, ולפתח חברויות וקשרים שימשיכו איתי עוד הרבה זמן, הרבה מעבר לספסלי הלימוד כאן במכון. ולכן התקופה הזאת בעצם לא מסתיימת. מכאן רק הולך להתחיל משהו חדש וטוב יותר, שהולך ללוות אותנו ואותי באופן אישי עוד זמן רב. וכשאני רוצה לדבר על המאורע המרגש הזה, שאנחנו כולנו שותפים לו פה היום, וללא ספק אנחנו עבדנו קשה בשביל להגיע למאורע המרגש הזה, ישר מתחברת לי המחשבה לחבר את זה לענייני דיומא. ענייני דיומא לפרשת השבוע שנקרא, על פי דברים שמבוססים על מאמר של הרב יהושע ויצמן. בפרשה אנחנו קוראים על מי מריבה, סיפור שמשה רבנו מכה את הסלע בשביל להוציא מים לעדת בני ישראל, למרות שהקדוש ברוך הוא ציווה אותו דווקא להוציא את המים בדיבור ולא בהכאה. ויש באמת להבין ולהיכנס קצת לעומק של החטא הזה ושל העונש הזה, למה לא להיכנס לארץ ישראל בגללו. כי כשמתעמקים בזה, באמת החיים שלנו, של עם ישראל כאן בארץ, כרוכים בשקיעה והתמסרות לחיים חומריים. כי תבואו אל הארץ ונטעתם כל עץ מאכל, כי תבואו מלחמה בארצכם. מתעסקים בפרנסה פרטית, בעשייה ציבורית, בהגנה מאויבים. כל אלו מביאים אותנו, את העם היהודי, להיות קשורים בארציות שלנו כאן בארץ ישראל. אבל מצד שני, יש את תפקיד ההנהגה הרוחנית של העם, והיא צריכה לתת את הצורה להתעסקות החומרית הזאת, לתת את המשמעות לחיים האלה, וללמד אותנו דרך חיים שמרוממת את האדם מעל כל המעשים, ומביאה בעצם להתעסקות חומרית שונה, התעסקות חומרית על פי דרכה של התורה. והקשר המיוחד הזה מתבטא עוד יותר כאן בארץ ישראל, ביכולת שלה, של ארץ ישראל, לחבר את העשייה החומרית ואת הכוחות הרוחניים האלה, ולחבר ממש בין הצדדים האלה. ומשה הבין שבאמת יש להכות בסלע, להכות בחומר, כדי להכשיר אותו, להיות בסיס להתעלות רוחנית. אבל מצד שני, בארץ ישראל, החיבור הוא קצת שונה. החיבור מתבצע בלי הכאה, החיבור הוא בדרך שהרוחניות עצמה מוליכה ומרוממת את החומר. ולכן נגזר על משה לא להיכנס לארץ. ההנהגה ודרך החיבור בין הצורה והחומר לא מתאימים להנהגה שאנחנו חיים אותה כאן
בארץ ישראל. והאמת שבכל פתח של תקופה חדשה יש הזדמנות לתקן, לחזור אל המגמה הראשית, להתחיל את המציאות בצורה מתוקנת. והזדמנות כזאת הייתה גם בפרשה הזאת, בפרשת מי מריבה, לפני הכניסה לארץ ישראל, להתחיל מציאות חדשה ומתוקנת, מציאות שלצערנו הוחמצה במקצת. והנה עכשיו אנחנו נמצאים כאן במעמד המרגש הזה, בצאתנו לדרך חדשה. ויש לנו עכשיו את ההזדמנות לתקן, ההזדמנות לשפר, ואני באמת רוצה להצטרף פה לדברים שאמרו קודמנו. אני רוצה להודות על כל הכלים שקיבלנו כאן, במוסד הזה, במכון לב, בין אם כלים אקדמיים, להיות מצוינים בתחומנו, בין אם בלימודים בבית המדרש, להידבק לחיי הרוח ולקדושה בכל דבר שאנחנו עושים. ואני באמת רוצה להודות גם להנהלת המוסד על הכלים ועל הבית שנתנו לנו להגשים וללמוד את כל הדברים האלה. ואני מאוד מקווה ומברך את כולנו שבאמת ניישם את הדברים האלה ונצא החוצה לעולם בתור אנשים ערכיים, מאמינים, מקצועיים, ונתחיל להשפיע, לתקן את המציאות הישראלית מתוך דרך של דווקא רוממות והעלאת החומר. תודה. עד כאן דבר נציגי התואר הראשון. איתנו גם בוגרי התואר השני. נבקש את אליהו אללין, התואר השני במנהל עסקים בשם המוסמכים. אליהו אללין.